שלום, אני נועם. ואני אליזיה. ואנחנו ביחד, לא הפיג'מות, מועדון קריאה SCP. ברוכות הבאות וברוכים הבאים וברוכותים הבאותים ופחיות האורס. אתם מאזינים לזה כנראה בתור הפרק הראשון שמופיע בפלייליסט או בספוטיפיי או איך שאתם לא שומעים. אבל אנחנו מקליטות את זה אחרי שכבר הקלטנו הרבה מאוד פרקים והגענו למסקנה שכנראה שלא כולכם יודעים בכלל מה זה ה-SCP Wiki מלכתחילה. אז אנחנו עכשיו נדבר קצת על מה זה הדבר הזה. אז ה-SCP Wiki זה ראשי תיבות של Secure Contain Protect ו-Special Containment Procedures, וזה אתר לכתיבה יצירתית קולברטיבית. מה זה אומר? אנשים כותבים כל מיני סיפורים קצרים, כל אחד יכול לכתוב, זה פורמט של וויקי, ואנשים יכולים לכתוב ביחד, לכתוב דברים שמתבססים על דברים אחרים שאנשים כתבו, וכל מיני דברים מעניינים כאלה. הסיפורים בדרך כלל סובבים סביב ארגון בשם ה-SCP Foundation, שהם ארגון טוטליטרי חשאי, ששם לעצמו מטרה לקחת את כל הדברים העל-טבעיים, המוזרים, הקסומים של העולם, ולכלוא אותם במחסנים ומתקנים חשאיים ברחבי העולם. אנחנו במועדון קריאה SCP, כשמנו, מה שאנחנו עושות זה אנחנו מקריאות תוכן מהוויקי עצמו. בכללי, תזכרו שהחוק הראשון והאחרון של ה-SCP Wiki זה שאין קאנון. דברים יכולים לסתור אחד את השני והם כל הזמן סותרים אחד את השני, וזה בסדר כי אחרת לא הייתה דרך אחרת לכתוב 20,000 סיפורים שונים ושהם כולם יהיו קונסיסטנטיים. אם היינו רוצים שזה יהיה ככה, היה לנו סופר אחד, כן, אולי שניים. אם היינו רוצים קונסיסטנטיות היינו הולכות לקרוא ספר, ואנחנו פה בגלל שאנחנו רוצות לקרוא על מפלצות הומואיות באינטרנט. כן, מפלצות הומואיות באינטרנט זה בהחלט תיאור מדויק. זה תיאור די מדויק של SCP Wiki. עכשיו, אליזיה בתור דינוזאורית של SCP שהייתה שם ב-2011? כן? כן. את באתר הזה הרבה מאוד זמן. אני באתר הזה לפני האתר הזה. עכשיו, ה-SCP Wiki לא התחיל כאתר וויקי, הוא התחיל אי שם בתחילת שנות ה-10 בפורצ'אן. למי שלא מכיר, יופי, פורצ'אן זה מעין אתר פורומים אנונימי, שכל הפואנטה שלו זה, אנחנו לא כל כך אוהבים צנזורות, תנו לנו לדבר חופשי. בפורום האימה של פורצ'אן, לפני 13 שנים או משהו כזה? לא, זה היה ב-2007, אז לפני 17 שנים. עוד מעט 18. אלא אם שמור. כן. זה מאוד ישן. לא, אבל זה היה בסוף. זה היה בסוף 2007. כן, anyways, סוף 2007. כדור הארץ. השנה היא 2007. קרן לייזר שנורתה בכוכב זורגון 5 פגעת באיש העסקים אסטבן חימנז. משנה את המבנה המולקולרי שלו. אסטבן חייב להתמודד עם מציאות חדשה. איש עסקים ביום, נמר בלילה. אויביו החדשים למדו לקרוא לו בשם. נמר הכסף. אוקיי. בסוף 2007. אדם שאנחנו לא יודעים מי הוא יותר, עבד בשינוי אתרים, העלה לפורום האימה של פורצ'ן, מעין גוף טקסט קצר בשם SCP-173. הסיפור כיום נחשב אחד מהפחות טובים. זה לא סיפור אפילו. זה לא סיפור אפילו, זה שתי פסקאות של טקסט על פסל שעשוי מבטון ומוטות ברזל עם צבע ספרי על הפנים שלו, שרוצה לתת לך חיבוק ולשבור לך את הצוואר אם אתה לא מסתכל עליו. וזהו. והוא זז כל כך... הוא זז מהר. הוא זז ממש מהר, אז אם ממצמצים מולו, אז כזה, זהו, נגמר. You're fucking dead. אבל אנחנו לא יודעים מה המהירות שלו, כמובן שזה מצונזר. ברור. עכשיו, הדבר הכי שכן היה מעניין בשתי פסקאות האלה, זה שהייתה להם את האימפליקציה, איך אומרים אימפליקציה בעברית? לא יודעת. התניה. הפורמט שבו הפסל הזה תואר מנקודת המבט של ארגון סוג של צבאי סודי עם כל מיני חלקים מצונזרים בבלק בוקסס כאלה. זה מין מסמך רשמי של ארגון שבבירור אחראי על הדברים האלה ומתייחס לפסל הזה כאל דבר שהוא יחסית סטנדרטי. בבירור קסום, בבירור שובר את חוקי הפיזיקה,
אבל כאילו זה פשוט עוד דבר בארכיון שלהם, זה SCP-173, מרמז על כך שיש לפחות עוד 172 דברים שהם באותה רמה של קסום מוזר, ביזארי, ושום דבר לא עוצר אותנו מללכת ל-174, או ל-999, או ל-1000 ומשהו, או כיום 8,200 ומשהו זה הכי חדש? כאילו, אבל לא הכי גדול. יש כבר עד 8,999 כבר מלא. נכון, כי מישהו לקח את הסלוט. בגלל שאין שום חוקיות על מתי מותר לקחת את הסלוט, חוץ מבתחרויות על ה-8,000, 7,000, 6,000, 5,000 וכו' וכו' וכו'. דברים שנמצאים בוויקי מחולקים לשלוש קטגוריות, שתי קטגוריות שהן כמעט שוות בגודלן, וקטגוריה אחת שהיא הרבה יותר קטנה. הקטגוריה הראשונה היא SCPs, שזה כמו SCP-173, זה מסמך, כאילו בפורמט של מסמך רשמי של ה-SCP Foundation, שבו הם קודם כל נותנים את המספר, את קיטלוג, את ה-Object Class, את ה-Special Containment Procedures, איך הם מרסנים את הדבר הזה, איך הם קולים אותו בלי שהוא יצא החוצה, ואז הם מתארים אותו, ולפעמים, בדרך כלל, הם מוסיפים עוד כמה דברים אחר כך, בין אם זה רעיונות עם הדבר הזה, או ניסויים שעשו על הדבר הזה, או כל מיני דברים שהוא עשה, וככה מספרים סיפור. בהתחלה לא עשו יותר מדי סיפורים עם זה, זה היה בעיקר פשוט, תראו, זה ספל ששותים אותו, אז הוא מפוצץ את הראש שלך, וואו, זה מפחיד כל כך. זה מכונת משקאות שיכולה לתת לך מה שאתה רוצה. אוקיי, אבל זה מגניב. כן, אבל זה עדיין ממש עתיק. זה one of the good ones. באחרות, דבר שעושה דבר. אם שמעתם על SCP בעבר, אתם בטח זיהיתם את SCP-173, ואתם בטח מכירים גם את המספרים 682, שזו הלטאה שקשה מאוד להרוג. 096. שזה לחלוטין לא אישה טרנסית שרוצחת את כל האנשים שמסתכלים על הפרצוף. ו-049. 049, שזה הרופא מגפות, שמרביץ, שכאילו יוצר זומבים ושטויות. ו-999, שזה סליים שאוהב חיבוקים. כן, והוא מאוד שמח. השאר, יש גם את 093, שהוא אחד הסיפורים היחידים שאשכרה שווים משהו מהתקופה הזאת. ו-3008, ששמעתם עליו כי חשבתם איקאה. אם שמעתם על האיקאה אינסופית, זה גם זה. כל הדברים האלה יש להם טיפה יותר נוכחות מחוץ לאתר, והם עשו עליהם כל מיני משחקים, וכזה short films ביוטיוב, וכל מיני דברים כאלה. experiences ברובלוקס. כן, experiences? ככה קוראים לזה. אלוהים ישמור. אז רגע, שנייה, דיברתי על SCPs, לא דיברתי על שתי הקטגוריות השניות. אני מאוד מסודרת, יש לנו סקריפט, יש לנו... ממש מולנו, עם פרומטר. כן, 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 ממש. הקטגוריה השנייה זה הטיילס, סיפורים קצרים, לפחות ככה זה התחיל. היי, לא יפה. אני צודקת. סיפורים בגרשיים קצרים, לפחות במקור, על דמויות, SCPs, אובייקטים שלהם, מקומות ואירועים שקרו בעולם המשותף הזה. בין היתר כוללים סיפורים על, היי, יש כאן דבר שאנחנו לא יכולים לזכור, אבל אנחנו יכולים לזכור משהו לא. בוא נכתוב על זה ספר. ספר די קטן. זה הקטגוריה הגדולה ביותר, שהיא לא SCP. שהיא לא SCP, לא, היא יותר גדולה בשלב הזה, לא? יותר גדולה? אני לא חושבת. כן, בטוח, אני חושבת שיש יותר טיילס, לא יותר טיילס, אבל יש האורך הכולל של טיילס יותר גדול. ברור, כי אנשים כתבו ספרים, אבל זה לא הוגן. כן. בימינו, תכלס, אם מדברים על הוורד קאפ, מבחינת כאילו מספר מילים, הרי בלנק כתב כזה 1.5 מיליון מילים של טיילס, שזה יותר מכמעט כל שאר הוויקי ביחד. כן, רמה די, אבל לא כל הוויקי ביחד, אבל הוא בהחלט, אם יש סיבה שכל הטיילס הם יותר ארוכים מכל ה-SCP, זה בגלל הרי בלנק ולא בגלל אף אחד אחר, כי הוא פשוט מטורף לחלוטין. כן. והקטגוריה השלישית היא GOI formats, או GOI formats, כי אנחנו יהודיות, יהודוניות קטנות כאלה. אז ה-GOI formats זה ראשי תיבות ל-Group of Interest. כמו שיש את ה-SCP Foundation, יש גם עוד ארגונים, חלקם מקומיים, חלקם גלובליים, שגם יודעים שיש דברים קסומים בעולם ועושים איתם דברים. חלקם בין-ממדיים. כן, חלקם בין-ממדיים. למשל, רוב ה-Group of Interests הראשונות שנוצרו, היו מאוד מאוד קשורות לפאונדיישן בצורה כזו או אחרת. למשל, ה-Serpent's Hand, יד הנחש,
שהמטרה שלהם היא לשחרר כל מיני דברים שלדעתם לא צריכים להיות בתוך הכלא של הפאונדיישן. נוסף אנחנו לא נדבר על ה-Chaos Insurgency. אנחנו לא נדבר על ה-Chaos Insurgency. בפודקאסט זה לא מדברים על ה-Chaos Insurgency. קבוצה שנכתבה כמעין קאונטר נרטיבי ל-SCP Foundation על ידי אדם שלא יודע לכתוב בעיקר. כן. אומרים בעצם, מה אם במקום לרסן ולשמור על הסדר, אנחנו נעשה כמה שיותר כאוס בעזרת כך שנהיה ארגון טרור בעצם. כן. וזה לא יתפתח מעבר. כן, הם פשוט ארגון טרור בלי שום מוטיבים אמיתיים. לארגוני טרור בדרך כלל יש כאילו מטרה. כלשהי. כן, לפחות מטרה כלשהי, להם אין. והג'וי הישן ביותר שהאשכרה מחזיק עדיין. אמרת ג'וי כרגע? כן, אני עייפה. אוקיי. לגוי הישן ביותר שעדיין מחזיק, זה ה-Global Occult Coalition, שזה מישהו אמר, מה אם האומות המאוחדות אשכרה היו עושות משהו ביקום הזה, והחליט שהוא ייתן להם ענף נחמד של... דברים קסומים. כן. רוב הארגונים הם, כאילו, יש הרבה מאוד ארגונים שהם פשוט מדינה, אבל הנה המחלקה לדברים קסומים של המדינה הזאת. לדוגמה? היו, שהם ה-Unusual Incidents Unit של ה-FBI. של ה-FBI וכו' וכו'. אבל בימינו הארגונים החדשים יותר הם כזה Grease Burger Incorporated, שהיא חברת בורגרים בין יקומית, או מה יצא לאחרונה, Vikander Need Technical Media, ידועים גם בקיצורם Victim, שהם חברה שמייצרת מדיה מקוללת מאוד משונה, שעושה גם ביקורת חברתית לפעמים. השארק פאנצ'ינג סנטר איפשהו באמצע בין השתי התקופות האלה, שנכתב כבדיחה על האנשים שכתבים SPC במקום SCP. נכון. והמטרה שלהם זה להרביץ לקרישים. כן. עוד groups of interest מעניינים זה Marshall, Carter and Dark, שהם פשוט לפעמים בית כזה auction house, כאילו איך אומרים auction house בעברית? אני שמץ של מושג. במקור הם היו כזה, אנחנו מוכרים דברים קסומים לעשירון של העשירון של העשירון של העשירון העליון, של אנשים שלא יודעים שיש קסם, אז הם מוכנים לשלם כאילו טריליוני דולרים עבור אובייקט קטן שהוא קסום, בזמן שלמעשה אפשר לייצר את הדברים האלה. אין מס. כאילו, כן, במפעלים אם יש לכם את הטכנולוגיה הקסומה הדרושה, והיום הרבה פעמים הם מוצגים בתור חברת ענק שעושה כסף מדברים קסומים. ואחד מהדברים שהקראנו בהמשך, אם אתם תשמעו את כל הפרקים שלנו, Prometheus Laboratories הם ארגון מדעי שעושה מהקסם מדע, ומפתח פיתוחים טכנולוגיים בדרך כלל לא בדיוק מוסריים, אבל מאוד רווחיים עבור כל מיני קבוצות אחרות. תצפו מהפודקאסט הזה שאנחנו נפתח איזשהו סיפור מהוויקי, אנחנו נקריא את הכותרת שלו, את מי כתב אותו, אנחנו נקריא אותו באנגלית, כי רוב התוכן הוא באנגלית, ואז אנחנו נדבר עליו, ומה אנחנו חושבות, מה הוא אומר, וכו'. וכמובן, כל פעם שאנחנו מקריאות, אנחנו גם נותנות רקע אם צריך. בגלל שהמון מהדברים בוויקי הם מאוד קשורים לדברים אחרים שכבר נכתבו, אז אנחנו ננסה לתת את הקונטקסט הדרוש לפני שאנחנו נתחיל להקריא. למשל, אם אנחנו נקריא משהו שהוא מנקודת מבט של קבוצה מסוימת, אז אנחנו ניתן קצת רקע על מה זאת הקבוצה הזאת. או אם אנחנו קוראים משהו שנכתב עבור קאנון מסוים, עבור יקום ספציפי בתוך היקום הענק של ה-SCP Foundation Wiki, אז אנחנו גם ניתן קצת רקע על מה זה הקאנון הזה וכו'. למעשה, קהילת ה-SCP מחוץ לאתר היא גדולה פי 20 בערך מהקהילה שאשכרה כותבת וקוראת דברים באתר עצמו. ולכן אנחנו ננסה להקריא דברים שפחות אנשים רואים אותם, לא 10 הדברים הכי פופולריים, אלא הדברים החדשים יותר, או שפחות קוראים, על אף שהם ממש טובים. בכלל בגלל או שנועם אליטיסטית פוסט-מודרניסטית. אני לא אליטיסטית, סליחה, קודם כל, סולחת. אני לא פוסט-מודרנית, אני פוסט-פרוגרסיבית אנרכיסטית. ואני חושבת שאם משהו יש יותר מ-15 upvotes, אז הוא פופולרי מדי, ולכן צריך להרוג את כל האנשים שאוהבים אותו. Clearly. I don't make the rule. אז כן, אז כמו שאמרתי קודם, זה מה שאנחנו עושות כאן במועדון קריאה SCP. אנחנו מקריאות את התוכן ב-SCP Wiki, ואז מדברות עליו קצת. אם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים לשלוח לנו איכשהו, אני לא יודעת, יש לנו מייל, אני חושבת.
כן, יש לנו למייל. מייל. פשוט למייל, אנחנו scp.he.club@gmail.com. אם אתם חלק מה-20 מאזינים שלנו שעושים דברים. לא יודעת, רוב הסיכויים שאתם גם מכירות אותנו אישית, ואז פשוט תשלחו לנו הודעה ואנחנו נענה עליה באחד הפרקים. אבל בסדר. אפשר גם להשאיר דברים בתגובות, בין אם בספוטיפיי או בספוטיפיי אין תגובות. בספוטיפיי יש תגובות. ממתי? בפודקאסטים יש. את לא יודעת את זה, בבריאות לא שומעת מספיק פודקאסטים. אפשר להפעיל את זה. אני מקשיבה לשני פודקאסטים. צריך להפעיל את זה. אוקיי. ואפשר לעשות גם כזה שאלה ספציפית בתגובות. אבל זה לא חשוב. אז כן, אם יש לכם שאלות, אז תאמרו אותנו. אני חושבת שעשינו סקירה די כללית של מה זה ה-SCP Wiki. אז אני מקווה שנהנתם ושתהנו בהמשך. אני הייתי נועם. אני הייתי אליזיה. ואנחנו נתראה בפרק הראשון או בפרק החמישי או במה מה שלא תלחצו. זה לא ממש, הרצף של הפרקים ממש לא משנה, כל פרק עומד בפני עצמו. אז תהנו, להתראות. ביי ביי.